חדירה לקופסת הפתעות חדשה יחסית שנקראת גלם גורו. אם עדיין לא שמעתם על קופסת ההפתעות הזאת, אז תמשיכו לצפות. זה לא בדיוק מוצר, זה פרויקט, זה הגלם גורו האהוב עליי ביותר. הנה כך זה נראה מבפנים, כמובן פתחתי את זה כבר כדי לזכור לכם את המוצרים. זאתי בעצם. אז מבחינת ההתנסות שלי עם המוצר הזה, אני לא יכולה לתאר את ההתנסות שלי, כי זה פשוט היה מדהים, האור שלי באמת היה מדהים יום אחרי. בגדול ההבדל הגדול זה שגלם גורו זה גם אתר לרכוש את המוצרים. תכלס, האם זה שווה? כן, לדעתי זה לגמרי שווה. והמוצר הבא שממש שמחתי לקבל זה Protective Shine Spray של Senscience ממעבדות סיידו, מה שנקרא צרכנות נבונה.